מתוך התשובה שלך נובעת איזושהי התייחסות מעט, הייתי אומר, מקבלת את הדין, לא מנסה לצאת ממנו. דהיינו, אברהם שומע מהבורא שגר יהיה זרעו 400 שנה, אז איזושהי תופעה שאמורה להיות קשה. למה הוא לא ניסה למנוע את זה באיזשהו אופן? להגיד ליעקב, תיזהר, לא להיות גר, יצחק. כן, תלוי איך מסתכלים על החיסרון. למשל, אם הייתי אומר לך, תראה, הרב שמואל, עוד מעט יש סעודת ראש חודש, ואתה תהיה רעב. זאת אומרת, רגע, למה אני אהיה רעב? אולי אני יכול למנוע את זה שאני אהיה רעב? אולי אני אקח איתי סנדוויצ'ים בתיק? לא, שמואל, אל תיקח סנדוויצ'ים בתיק, כי להיות רעב זה מצוין לסעודת ראש חודש. תוכל לסמוך עם החברים. אז כשאני מספר לך, בתור שמואל, שיש בך גם את אברהם, אתה מעורר את אברהם שבתוך אתה אומר, ברוך השם, אני אהיה רעב בסעודת ראש חודש. ואם אני אראה בסעודת ראש חודש, אני יודע שהרעב הזה ייתן לי את האפשרות ליהנות עם החברים. השאלה, איך מסתכלים על הירידה למצרים? האם הירידה למצרים, רואים אותה רק כחיסרון, או שרואים אותה כגרעון? ויש כלל שלמדנו בתעס, כל חיסרון שבא מיתרון, החיסרון עצמו הוא יתרון. כל חיסרון שבא מגרעון, החיסרון עצמו הוא גרעון. לכן, אברהם אבינו רואה את החיסרון הזה שהוא בא מיתרון. אם הוא בא מיתרון, אז זה דבר מצוין. אם הרעב שלי בא מיתרון כי אני רוצה להיות באהבת חברים, אז זה דבר גדול מאוד. כך למדנו על הצמצום. הצמצום של האור בא מהרצון ליתר דבקות. הוא בא מיתרון גדול. לכן הצמצום הוא לא גרעון, הוא יתרון גדול מאוד. ולכן אנחנו חייבים להבין כל הזמן בחיים, אם נהיה מסוגלים לראות את החיסרון מצד היתרון שלו, אז הוא לא גרעון. אבל אם כל החיסרון הוא רק גרעון, כי אני רק רוצה את האור, רק רוצה את הסוכר בזבל, אז הזבל, אני רוצה רק שהזבל יהיה מתוק, לא מעניין אותי אם הוא זבל. ולכן אנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר, תמיד לרצות לראות את החיסרון כיתרון. אם כך, אז ישאף לחיסרון? לא. לא צריך לשאוף לחיסרון, אלא צריך לשאוף ליתרון. אבל צריך לדעת שגם אם נתן לנו חיסרון, זה יתרון. אגב, כך נאמר, שמה שנלמד השבוע, פרשת השבוע בזוהר, בעוד קפה, שואל הזוהר הקדוש, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא נותן איסורים לצדיקים? ואז יש שם איזושהי התפתחות של דיון בעניין הזה, וסוף המסקנה, יש צדיקים שבאו מקו שמאל, יש צדיקים שבאו מקו ימין. צדיקים שבאו מקו שמאל יסבלו איסורים בחיים. צדיקים שבאו מקו שמאל יהיה להם איסורים בחיים. צדיקים שבאו מקו ימין יהיה להם תענוגות בחיים. למה עשה ככה? אלה עובדים באופן הזה, ואלה עובדים באופן הזה. זה רק סוג של עבודה. אם אנחנו מסתכלים על העולם הזה כסוג של עבודה, אז זה רק סוג של עבודה. אני עובד דרך זה שקשה לי, או רע לי, או לקחו לי, או סרקו את גופי במסרקות של ברזל, והשני עובד דרך יתרון שיש לו חמורים, גמלים, כבשים, דברים טובים. אם אני לא מסתכל על המציאות הזאת כסוג של עבודה, אלא רק כקבלת שכר, אז אני חושב שאם נתנו לי חיסרון זה דבר רע. ולכן אנחנו צריכים להבין ולזכור טוב, חיסרון שבא מיתרון הוא יתרון, חיסרון שבא מגרעון הוא גרעון. וחשוב שנסתכל על החסרונות שלנו בחיים כיתרונות, כדי שנוכל להסתכל בראייה קדמית, כדי לקחת אותם קדימה ולהיות אנשים חיובים ולא אנשים מתוסכלים בחיים. בפרשת וישב, בספר שלך, מדובר על זה שאדם צריך לעבור ממצב של ירידה לעלייה עם עיבוד האנרגיה המועט האפשרי. מה זה אומר עם עיבוד אנרגיה מועט, ואיך אפשר, מה הכלים לעשות את זה באמת, כאילו, בצורה הזו? כאשר אדם עובר מהעלייה לירידה, אז הוא צריך לגלות בעצמו חסרונות. גילוי חיסרון הוא הפוך מהצד של מטרת הבריאה. מטרת הבריאה שאדם יקבל את כל המילוי ויהיה מאושר. הרי זה מה שרצה הבורא בנבריו. מצד שני, אם אני מגלה חיסרון, אני עושה פעולה הפוכה, כמו פעולת הצמצום.
ולכן אני צריך להיזהר במצבים של גילוי החסרונות, לא לאבד את אותו כוח שאותו אני אצטרך כדי להביא את עצמי למציאות של תנועה חזרה למעלה. לכן כשאני יורד למטה, אני צריך לרדת, מבחינה פיזית אפשר להרגיש את זה, שכשבן אדם מתכופף עד נקודה מסוימת, אם מתכופף יותר מדי, הוא כבר לא יכול לעלות למעלה. אז ככל שאדם יותר כבד גוף, דהיינו ככל שהוא עם רצון לקבל יותר גדול, ככל שהוא עם פחות כוחות, הוא צריך להתכופף פחות ולעשות תנועות יותר קטנות. ככל שיש לו יותר כוח, הוא צריך לעשות תנועות יותר גדולות, ומותר לו לרדת למקומות עמוקים מאוד בנפשו, כדי להוציא משם חסרונות גדולים ועליהם לעבוד. איך שומרים את הכוח? השמירת הכוח נעשית על ידי כך שאנחנו תמיד זוכרים שהחיסרון לא בא מאיתנו, אלא בא מהבורא. והבורא נותן לנו את החסרונות כדי שנוכל להתקדם. החיסרון לא בא כסדיזם חס ושלום, אלא הוא בא כדי להראות לנו ולתת לנו אפשרות מתוך הנקודה העמוקה להוליד את הדבר החדש. מדוע צריך את הנקודה העמוקה כל כך מקולקלת? כפי שאומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ששואל אותו אברהם, איך אני ידע שבאמת זרי ירש את הארץ? אומר לו, גר יהיה זרחה בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה. ואז מסתפק אברהם אבינו בתשובה הזאת, כי הוא מבין שאם ירדו למקום עמוק כזה, יוכלו להוציא את הניצוצות העמוקים ביותר שהם צריכים לתיקון האדם. האדם חייב להבין שהוא בנוי כך שיש לו רצונות גדולים, והרצונות האלה שם מצויה קדושה, שככל שהוא צדיק יותר, כך אם מתגלה לו איזושהי תאווה או איזשהו רצון גדול והוא מרגיש השתוקקות מאוד חזקה למשהו, הוא צריך להבין שיש שם מצוי שם נקודה של קדושה. עכשיו הוא צריך לעשות את העבודה כדי למצוא את נקודת הקדושה. אז איך משמרים את הכוח? או נסכם את כל התשובה. הירידה בזמן העלייה נועדה לכך שנוכל להמשיך להתקדם, כי גילוי החיסרון נותן אפשרות להתקדמות. בנקודת הירידה צריכים לדעת שהיא באה מהבורא כדי לקדם אותנו, וזה נותן לנו את הכוח, את האפשרות לשמור על הכוח כדי להתעלות שוב. דבר שלישי שצריך לדעת, שכאשר יש ירידה, ככל שאתה יותר זך ויותר צדיק, כך אתה מבין שכל השתוקקות חזקה שלך תמון בה כוח גדול של קדושה, וצריך לחפש אותו. אם אנחנו עושים את ג' הדברים האלה, אז אפשר לא ליפול כשיש ירידה, או יותר מזה, כשיש עלייה, לעורר ירידה בלי ליפול, אלא לקחת אותה לאפשרות לתנועה קדימה יותר חזקה ממה שהייתה קודם. עוד דבר נוסיף פה, שתמיד כשאדם יורד, בין אם הוא לקח את הירידה מצד עצמו, לבין אם הורידו אותו מלמעלה, הוא חייב לכוון בעלייה למקום גבוה יותר ממה שהוא היה בו קודם. אסור לו לרצות לחזור לאותו מצב שהיה קודם. כי אם הוא רק רוצה לחזור לאותו מצב שהיה קודם, רוב הסיכוי שהוא לא יצליח. ירידה למצרים, כשיש מצב של שליטת הפרטים, אני מבין. של מה? שליטת הפרטים, התפיסה הפרטית. זה מקום מוקצן של חיסרון. אז בתוך הברית, אם אין אפשרות לתפוס את זה באופן שלם, מה הפרטים בתוך הברית שכן צריך לשמור אותם באופן מיידי ועקרוני? אם אפשר לפרט את זה. יש שלושה דברים שהיו צריכים לשמור במצרים. אתה יכול לזכור את זה על פי לפי ראשי תיבות של שלם. שמם, לשונם ומלבושם. שמם, שם זה נקרא רצון, שמו בגימטריה רצון. שמם, לשונם, דהיינו השפה שלהם, מה שיוצא מהפה ולחוץ, שפה זה הנקודה המקשרת בין החוץ לפנים, הנקודה שלהם הייתה נקודת השפעה, כי השפה, הלשון שלהם, היא הייתה בחינת השפעה, דהיינו כל מאוויים להוציא מהנקודה הפנימית שלהם, זה היה רק עניין של השפעה, שמרו על לשון העברית שהיא לשון של השפעה. והדבר השלישי, מלבושם, שזה הלבוש, דהיינו הלבושים שבהם אני רוצה לבטא את הדברים, דהיינו הכלים שדרכם אני רוצה לבטא. אדם לא יכול לומר שאני כל הזמן אתנהג בגסות ואני אהיה עדין. רק כמשל כמובן. זאת אומרת, גם הלבוש, גם צורת ההתנהגות החיצונית, במובן הגשמי, או הלבושים של העניינים הרוחניים חייבים להיות מסוימים על פי היהדות.
על פי האמת. לכן שלושת הדברים האלה צריכים לשמור תמיד ולא משנה איך אנחנו נמצאים. כל שכן, הם נמצאים במצרים, וזה שמר על העם, על בני ישראל, בתוך המציאות הזאת של מצרים, והבדיל אותם הבדלה גמורה מהמצרים. לא רק זה שהם היו בארץ גושן, אלא בזה שהם שמרו על ג' הדברים האלה, וזה היה הדבר הגדול שלהם. לכן, כאשר מסתכלים על בן אדם שמבדיל את עצמו מהשאר, יש בזה שני צדדים. יש צד של קאט שהופך את עצמו למשהו נבדל מהשאר, וזה דבר שהוא לא תמיד טוב, כי אדם צריך להיות בן אדם חברתי ולהיות כמו כולם. מצד שני, אדם צריך להיזהר מלהיות סתם כמו כולם, כדי לבדוק אם הסביבה משפיעה עליו לדברים לא טובים. כי אם הסביבה משפיעה עליו לדברים לא טובים, דווקא שם צריך להיות גאה בדרכי השם, ולשמור על עצמו לא להתקלל עם הסביבה. במצרים, מקום של תומה, אבל גם מקום של פרטיות, שאפשר לעלות משם מצוצות. שהרבה פעמים אנחנו יורדים למקומות כאלה, להרגשה פרטית, צריכים לשמור על ג' הדברים האלה. הרצון שלנו הבסיסי, שיהיה לנו רצון, שתהיה בנו חיות של רצון. לשונם, זה היה שמם, לשונם, זה בחינת שתמיד נרצה להיות בבחינת השפעה, שזה בחינת הלשון, בחינת יסוד, ומלבושם זה ההתבטאות של הדברים האלה שיהיו בדרך של קדושה.